ניר אומר דבר פרקטי, ביום יום בחוויה, הוא אומר, אני לא חווה שאני מפעיל את השמש. לא חווה. עכשיו אני אומר יותר מזה, גם אם היית חווה שאתה מפעיל את השמש, אתה עדיין לא בחווה של אלוהים. כי אז השאלה זה מי מפעיל אותך. אתם זוכרים בסרט ההוא, בסרט ההוא של העיר אפלה. אז מה בסוף הוא אומר? הוא אומר, אתה לימדת אותי שיש לי כוחות, ושאני יכול להיות כמו אלוהים אם אני רק אתרכז. אבל מי מחליט אם רק תתרכז? תבין? לא, כאילו, זאת אומרת, אני, כן, אני, אם אני אתרכז, אני אשלוט במציאות. ומי יחליט לך אם תתרכז או לא? ומי יחליט מה תרצה לעשות כשתתרכז? זאת אומרת, גם אם עכשיו אתה מוזיז את השמש ימינה או שמאלה, אבל מי יחליט לך שתרצה להוזיז את השמש ימינה או שמאלה? זה מה שאני מוצא. ככה שלא עשינו, מה ככה, מה שאני בא להגיד, שזה לא עשינו בזה כלום. גם אם אתה אומר, אני עכשיו, גם אם בחווה שלך, אתה עכשיו חווה שאתה מוזיז את השמש, ומי גורם לך להחליט להוזיז את השמש? מי גורם לך ליצור שמש? מי גורם לך? אז אני לא, אבל השאלה היא זה מי גורם לאלוהים. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, שלפני הכל... אני הגעתי פה למשהו, אני חייב לסתת שני, אני כאילו העיניים של המציאות. עכשיו, אם אני מתרד, נכנס פנימה, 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 זאת אומרת, אין לי שום שליטה, כאילו, אני המציאות בכלל. כאילו, אני זה... אל תגיד אני שליטה, כי יש... לא, לא, שלוש, שלוש, שלוש. אין על מי לשלוט. זאת אומרת, אם אני זה הכל, כאילו, המציאות חובה אותי. ואז אני כאילו צריך להגיע למקום האחרון, האחרון, האחרון ששווה בתוכי. הראשון. הראשון, שאני כלום, אין... שהוא רק מסתכל, זאת אומרת... לא, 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 זה הרבה לפני, זה עוד לפני המסתכל. לא, לא. זה עוד לפני שיש שניים. בסוף, בסוף יש את האין, אין, אין, לא דרך להגדיר אותו, אין אפילו הגדרה, אבל שהוא מסתכל על כל האחדות של המציאות, בלי כאילו בחירה, בלי כאילו הזדהות, בלי כאילו זה טוב, בלי כאילו זה רע, הוא מסתכל על הכל, כאילו... אל תגדיר את זה אפילו כמסתכל. לא תגדיר את מה שאני אמרתי. כי אי אפשר להגדיר, כי זה לפני, אתה לא מה שתגדיר, אתה לא עושה... הכוונה שלי, שבסופו של דבר... היא מובילה לכלום, היא מובילה לכלום, תכף נראה. כאילו, אם אמרתי, זאת אומרת שכאילו אני זה לא כאילו החיצוני, נכון? כאילו אני לא אגיע לראש של דרך חיצוני. וזה לא תלוי בהרגשות שלי, בחוויות שלי, אם טוב לי או רע לי או משהו כזה. כאילו, עכשיו אני כאילו הרגשות. אוקיי. כאילו, אני לא רוצה כאילו לא להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע, ומה שיש הכל בסדר. אז אני נכנס עוד טיפה, ואז אני מסתכל על המחשבות שלי, התפורות של המחשבות שלי. זה, ואם הכל אני אכנס עוד טיפה, אני לא מעדיף לא את זה ולא את זה ולא את הצורה הזאת ולא את הצורה הזאת, ואני הולך עוד אחורה, ואז שמה, עוד הגעתי, אבל שמה אני חושב, אני מניח שיש איזשהו כלום. שמה אל תניח. עכשיו בוא נתקדם. שנייה, אני רגע רוצה לסגור את הסיפור. כשאני, בן אדם אומר, אם אני אלוהים, למה אני עכשיו לא יכול להגיד לכיסא תרחף באוויר? נכון? עכשיו, הוא אומר, אתה אומר לי שאני אלוהים, אבל אני לא זוכר שאני לא אמרתי לכיסא לרחב באוויר, לא זוכר שאמרתי לו להיות פה, לא זוכר שאמרתי לה עצי צמוח. מה? לא, הוא כאילו... לא, אז אני רוצה, אתה כן אמור, אתה כן אמור להתעסק. אני אמור להתעסק כאילו. מה אמרת? לא אמור, אני כן אמור. עכשיו בוא תלמד איך זה עובד. אז התשובה היא כזאת, רגע, רגע, לא, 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 אז התשובה היא כזאת, התשובה היא כזאת. אז התשובה היא כזאת, אתה אלוהים, ואתה כאלוהים מהווה את הכל, את כל המציאות כולה, ואתה מהווה את הכיסא, ומהווה גם את מי שאתה בסוף, ואתה גורם לכך שמי שאתה בסוף לא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא. כי אם הוא יחווה שהוא מוזיז את הכיסא, והיא תחווה שהוא מוזיז אותו, והכיסא יחווה שהוא מוזיז אותך, וכולם יחוו, לא יהיה פה שום דינמיקה, אף לא יהיה כוחות. אה? לכן אתה כאלוהים החלטת שעכשיו יהיה שם כיסא, ושזה יהיה פה, ושזה יהיה פה, ושהוא לא ישלוט בכיסא, ושהכיסא לא ישלוט בו. אבל כמו שאמרת... לא ישלוט בצורה חלקית. רגע, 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 שנייה, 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 שנייה. ואם אתה מבין את זה, אתה חווה את זה. אם אתה אומר, וואלה, זה באמת ככה, אם אתה משוכנע שזה נכון, אז הפעם שאתה רואה את הכיסא נזרק עליך, אז אתה אומר, רגע, זה אני עכשיו מעיף אותו עליי, וגם אני עכשיו מוזיז את עצמי הצידה. תבין? אבל אם אתה משוכנע בזה, ואם אתה לא משוכנע בזה, אז אתה לא חווה את זה. אז למה אתה חווה את מנו? אמרתי, מה אמרתי? אני מעיף את הכיסא עליי, ואני גם מבריח את אליאן בצידה. אני מביא את האש, ואני גורם לאליאן לברוח. אני עושה אש, ואני גורם לאליאן רצון לברוח מהאש. מבין? אני לא מבין את זה. אני מסביר לך. רגע, רגע, רגע. מה? סתם, אבל אני מאוד שווה.
הכרה לך פעם, אתה יודע שיש... אתה יודע, שנייה. אתה יודע שיש בימאי, אתה יודע שיש בימאי שמשחק בתוך הסרט של עצמו? כן, אבל... רגע, תעצור, רגע, נכון? כן. ואם עכשיו מישהו אומר לו, תקשיב, תעשה ככה, תעשה ככה, למה אני צריך לעשות? אבל אתה בימאי, אתה רצית שאתה תעשה. ואתה אומר, ולמה הוא עושה לי ככה? אתה בימאי, אתה אמרת לו לעשות ככה. לא, אם אתה יש הרי בסרטים שהבימאי משחק בסרט עצמו. אז אם עכשיו מישהו בסרט עצמו שופך עליך דלי מים, זאת אומרת, מי נתן את ההוראה? אתה בימאי, עכשיו אמרת לו לשפוך עליך את המים, מה אתה רוצה? אני לא זוכר, ממש. כן, אבל אתה חייב לי, אבל כשאתה בסרט אתה לא יכול להיות בימאי, כי בסרט אתה חייב לי לעשות שמתנגד אליו. אבל כשאני כאילו רוצה להגיע לבימאי הראשון, אני מגיע להם כלום. כי אין בימאי ראשון. בראשון זה לא בימאי, בראשון זה אחד. בדימוי שלנו זה נקרא בימאי. בכל אין בימאי, זה אחד מוחלט. אז זה סרט שאני אמרתי בו? סלאש חלום? אתה נרדמת? מתי? בן כמה אתה? אי פעם נרדמתי. בן כמה אתה? לא משנה, אני לא רוצה. 33. אתה לפני 33 נרדמת. ועכשיו אתה חולם אותנו כבר 33 שנה. מה זאת אומרת? שעכשיו מי מחליט שיהיה פה כיסא? אני 33 שנה? כן, בן כמה אתה? לא משנה. למרות שתכלס זה לא משנה 33, אתה תגיד לו נרדמת לפני הלפית השנייה. כי בתכלס זה לא גם שנרדמת. זה לפני פחות מרגע אחד. נהיה אותו בחלום, כן. לא, כאילו אלוהים עכשיו, אתה עכשיו כאלוהים, יוצר, מצמצם את עצמך, יוצר זמן ומקום. שבתוכם אתה מפעיל את המנגנון. אני הרדמתי ומאז יש לי את כל זה? אני אסביר את זה עוד פעם. אסביר את זה. נגיד שאני משחק שש בשנימול עצמך. אז אתה גם כאילו, ועכשיו אתה פתאום מזדהה עם הלבנים, אתה פתאום מזדהה עם השחורים. זאת אומרת, רגע, שהוא לא אוכל אותי, מה שהוא לא אוכל? חזתה מנהל של המשחק. אבל כשאתה נמצא בצד של הלבנים, אתה חייב להזדהות עם הלבנים, אתה לא יכול להזדהות עם השחורים. כן. אז אתה אומר, רגע, אוי ואבוי, מה קרה לי? תראה איזה זה, מה זה מה קרה לך? אז אתה שחקן, אתה גם השחורים, גם בלבנים, אתה מחליט את כל המשחק. כאילו, אז למה אני חובר את עצמך, את עצמי, את הגוף שלי, כשהוא מביא לי מכאן? אני מסביר לך למה, אני מסביר לך. אתה רוצה לדעת למה? כי אתה, כאלוהים, החלטת שזה שיושב פה מולי יחבר רק את זה. ואני מפה את כאלוהים. אני יכול לדבר איתו כדי לשנות את התמונה, את הסרט שלי. מי זה איתו? כואב לי כי אני החלטתי שאני, מה? אתה, עכשיו נעשה את זה הפוך. קודם אמרתי לו, אתה כאלוהים החלטת שהוא לא יודע, אתה נעשה הפוך. אתה לא מבין שאתה בתוך חלום של עצמך. אתה מבחינתך שאתה רואה אותה, אתה אומר זה בן אדם זר, אין לי מושג מי הוא, נכון? אני מבחינתי שאני רואה אותה, זה כמו שיש יד ימין יד שמאל, אני יד ימין יד שמאל. או יד שמאל, אני יד ימין, זה לא משנה. את יד ימין, אני יד שמאל. לא, אבל אתה מבין, אתה מבין, אני מבחינתי שאני רואה את התקרה, זה יד ימין, זה יד שמאל. זהו, זה גוף אחד שאני חלק ממנו. נו, זה אורגניזם. ואם עכשיו הכיסא הזה עף עליי, מי מעיף אותו? זה בעצם הגוף שלי, מוזיז יד ימין, אני יד שמאל. אבל למה אני חווה את זה? אם עכשיו נגיד אני לוקח את היד הזאת, הוא עושה ככה ליד הזאת. אז מה הטעם בכל התהליך? לא, זה... זה הטעם, אם תבין את זה, זה הטעם. אבל עדיין... אם תבין את מה שאני מסביר לך, אתה תחווה את החיים אחרת, זה עצמו יהיה לך... אוקיי, נגיד, הבנתי את זה, אני חווה את החיים אחרת. עכשיו נגיד, אני מת. מה קורה את ירדת? אני אמשיך להגיד את החוויה... אני מסביר לך. עכשיו יש פה יד, נכון? אני מסביר לך, יש פה למה צוחק, אין למה זה צוחק, זה לא תגיד. לא, תגיד לו, נשאר אותו מוצמי. תקשיב, יש פה יד, נכון? כן. עכשיו, היד הזאת היא לא פה, נכון? היא לא פה, היא מתה. כן. אבל הגוף עדיין נשאר קיים. תבין, אתה, מה זה למות? אתה רק יכול לשנות את הצורה שלך בעיקרון. נו. אתה לא... או שימור האנרגיה, כמו שאמרו, שהאנרגיה לא הולכת לימודה. תקשיב, אתה לא יכול למות בעיקרון. אתה גם לא נולד, תראה, אתה, מי אתה עכשיו? נגיד שאתה זה הגוף שלך? כל מה שאני רואה פה מולי היה קיים גם לפני 50 שנה. אלא מה? תורה נגיד את זה. תראה, החלק הזה היה קיים לפני 100 שנה. איפה היה? היה באטום, האטומים שלו היו בצד השני, וזה, האטומים התווספו, שינו את הצורה ונהיה, אבל האטומים היו קיימים גם קודם, זה אותו האטומים. מי? איפה זה בסדר? איפה האטומים האלה נמצאים לפני שהקמת את עצמי? מאוד פשוט. אתה רואה האטומים שנמצאים פה, עכשיו נמצאים פה. הכל משתנה. אני מדבר ברצינות. פה יש אטומים, פה יש אטומים. עכשיו ששתיתי, חלק מהאטום עברו לגוף. ככה עובר. הגוף שלך מהו? הוא בעצם מזון שאכלת, נכון? אנחנו מייצרים אותו אבל. מה מייצרים אותו? ככה, מייצרים אותו. אנחנו זורים נגיד... אם לא היית אוכל מגיל אפס, הגוף שלך היה גדל ככה? לא, באמת. נכון, זאת אומרת שמה זה הגוף הזה? זה האטומים של המזון, של האוויר, של החמצן, של זה וזה וזה. עכשיו ושינו את הצורה, גוף.
ואחר כך הם ישנו את הצורה, אבל חזרו חזרה. אין הבדל בין חי צומח דומה? זה נושא אחר. תודה. האמת ש... מצד אחד יש, מצד אחד יש. עכשיו, נכון, זה אני מבין שהכל זה אטומים, אפילו פחות מהאטומים, לא משנה שזה אורגניזם אחד גדול, כל עולם הקיום בכלל. בסדר? אבל בסופו של דבר, גם אני לא מבין, אני כאילו מניח שחוק שימור האנרגיה הוא נכון. לא נכון, ואם הוא לא נכון, ואם הוא לא נכון, ואם הוא לא נכון, אני מניח. אבל גם אם הוא לא נכון, אתה עדיין על אותו דבר, עדיין משהו חייב להיות קיים. נכון, בסדר, מסכים. אבל זה שאני אומר, אני, כאילו התודעה שלי, הידע שלי, הזיכרון שלי, מה שצברתי, לא עובר איתי הלאה. מה אתה יודע? אתה יודע? אני לא יודע, אני שואל. אז אתה לא יודע. אז נדבר על זה אחר כך. אז מה שאתה אומר, זאת אומרת שאם עכשיו אני מת, אני אמפת, אבל זה לא משנה בעצם בכלל. למה אתה חייב עכשיו? אתה לא מקשיב, אתה לא מבין. אני רוצה להביא אותך להבנה שמבחינתך, שאתה תגיד אני, אתה תתכוון להכל, או גם להכל. ואז אם יאיימו עליך במשהו, זה לא יאיים עליך יותר, כי בחוויה שלך אתה זה הכל. אז זה לא שייך להם עליך, לדוגמה. לא מוות, לא חולי, לא שום דבר. אני לא מבין למשל, אם אתה אומר שחווה זה הכל, אבל אני כל הזמן רואה... רגע, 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 שנייה. אני לא רואה את הכל. אני רוצה לרשת באוויר. שנייה, אבל אם אתה כל הזמן תהיה בחוויה שאתה הכל, מה אתה תחווה? שום דבר. כי אם אתה לא תכעס, אז לא תהיה רגוע. אז אתה לא תשנא, אז אתה לא תאהב, אז אתה לא תרצה. יפה. ולכן אתה חווה שאתה זה זה. אבל כשאתה חווה שאתה זה זה, עכשיו אתה יכול, יש לך את הדינמיקה. כי אם אני זה הכל, אז אני לא זז, אני בחווה שאני לא זז לשום מקום, שאני לא משתנה. עוד, לא זז. זה אני, למה אני לזוז? אבל אם אתה אומר, לא, אני זה לא זה, אני זה זה, אז הנה, אני זז. אבל השאלה היא, כשאתה זז, האם אתה זוכר שאתה זה לא רק זה, זה גם זה. זה שתי פרספקטיבות, זה גם האחד וגם הצמצום. גם אני אחד, וגם אני צמצום. אבל אז אתה לא נהנה גם במים וגם הזוכר שלו. יש לך את שניהם, לא, יש לך את שניהם. אז איך אתה נהנה מהחוויה של השניהם? אם היה רק במים... כמו שהוא מסביר, אתה נהנה מהדרגות יד. תקשיב, אם לך היה רק ראש, יכולת ללכת, יכולת לנוע? לא. עכשיו יש לך גוף, נכון? יש לך יד, ואז היד הזאת יכולות לנהל אינטראקציה. עכשיו, אם היית רק יד, אתה לא יכול לעשות כלום, יד, מה אתה עושה? זרת. אתה יכול, אתה... זה גם זה, וגם זה, נכון? כן. אבל זה גם זה. אתה מבין מה אני אומר? תראה, זה אצבע, זה גם יד, זה גם זרוע. אני חוץ מהגוף שלי, אני גם זה הכל, אבל אני צריך לצמצם את עצמי לגוף שלי. אתה לא צריך, אני מסביר לך שאתה שניהם. אתה גם הכל. אוקיי. אתה שאלת את עצמך פעם, מי אני? אני... עכשיו, אני לא יכול לשאול את השאלה. טוב, אז אני מסביר לך מי אתה. אתה זה הכל. יותר גדול מהכל, כמה שאתה רוצה, בסדר? שתמיד קיים, כי הכל תמיד קיים, נכון? הרי העולם תמיד קיים, זאת אומרת, אם לא הוא, אז משהו אחר קיים. כאילו, גם אם נלחק את העולם, אז משהו אחר קיים. אז מי אתה? הראשון שקיים. ועכשיו הראשון שקיים, יש לו מלא לבושים, מלא צורות, מלא זה, מלא זה, שאחד מהם זה אתה. אבל זה גם זה אתה. בקיצור, מה שאתה אומר, אני פלסטלינה, שמשנה צורה, כי דימוי. כן, אבל חלק מהשינוי הצורה זה הפיצול של התודעה שאתה מזדהה בסוף עם... כאילו מכיר את ה... יש כזה את הסרטים המצוירים שכאילו של הבובות, כל פחד בעבור עושה ככה, שם אותו פה, עושה ככה ונמח, אז בסדר, אז אני... אבל אני לא לוקח את הזיכרון שלי, את מה שאני, ומעביר אותו הלאה. כזה תמיד קיים? לא פה, לא שם. אתה עוד פעם מתעסק בשאלות האלה. אני מסביר לך עוד פעם, אני רוצה לסיים לסיפור החלום. לגבי סיפור החלום. הנושא פשוט, יש שתי פרספקטיבות. בן אדם שנולד בבוקר, ילד קטן, אומרים לו, זה אתה, זה לא אתה, וזה נגמר דינו. זה טוב, זה רע, וזה נגמר הסיפור שלו. אבל יש משהו נוסף. אם הוא לא ידע את זה, הוא לא יתפתח, הוא יפגר. אבל הוא לא יכול לדעת את שניהם. אפשר לדעת את שניהם. אבל יש את הפרספקטיבה הנוספת, שזה אתה וזה לא אתה, אבל בזמנית כל זה אתה, שניים. ואם אתה משוכנע שזה נכון, אז אתה חווה את זה אחרת. אם אתה משוכנע שאתה גם הלבנים וגם השחורים, אם אתה משוכנע שאתה גם השחקן וגם הבימאי, אז אתה חווה אחרת את הסרט. אם אתה אומר, אני לא הבימאי, אני לא יודע איך הכניסו אותי לפה, אני לא יודע מה רוצים ממני, אז אתה חווה אחרת את הסרט. זה כל הסיפור. עכשיו רגע, מה היתרון בלא לדעת שאתה הבימאי?
שאז אתה יותר, שאז אתה חווה יותר פחדים, ואתה חווה גם יותר... נכון, כי אז אתה יותר בלחץ, אז אם קיבלת את מה שאתה רוצה יותר כיפך. כי אם אתה יודע שאתה אבימה, אתה לא מפחד שיפטרו אותך, אתה לא מפחד לעשות טעויות, אתה לא מפחד... אבל אז גם אם הצלחת, אתה לא מזה, כדמורה, לא פחדתי מלכתחילה. ברור, אבל אם אתה יודע, אבל אם, כאילו, אם אתה יודע שאתה אבימה, זאת אומרת, אף אחד לא יפטר אותי, אף אחד לא זה, אני מחליט לעצמי מה לעשות. מקסימום יהיה טעות, אני אגיד זה משהו, זה אני רציתי ככה בכלל. מבין? אז אתה גם לא מפחד לטעות, אבל אתה גם לא שמח שהצלחת. נכון, אז מה? רגע, רגע, לכן יש גם יתרון, שאתה לא תשתה בימי. לכן אתה גרמת לעצמך לשכוח שאתה בימי, כדי שתוכל לפחד וליהנות. אבל כרגע אני קצת... וכרגע אני מסך, וכרגע אני מסך, אז אתה אומר, לא, אני רוצה להיזכר שאני הבימי. אבל אני כרגע קצת, אני לא הבימי, וגם אני לא הבימי. אני כאילו משהו... האמת, אני בסכל מה שאני בא להגיד זה שאלה אם הוא יכול לחזור להיות בימי ולשנות את הסרט. עוד פעם? אני עכשיו רוצה לשנות את הסרט המפונסן שלי. מה זה לשנות את הסרט? אתה עכשיו רוצה לסרט. שאלה אם אני יכול לחזור לבימי לכל יכול ולשנות או שבעצם אתה תחווה בו זמנית. לא, אתה יכול. קודם כל זה לא אני יכול לחזור. אתה עכשיו בבימי. תגיד לי, אם אתה עכשיו בימי בסרט... אני לא כל יכול. בראשון, באני, אולי אני כל יכול. אם אתה עכשיו משחק בתוך סרט של עצמך, ואתה בימי, זה שייך להגיד, האם אני יכול לחזור להיות הבימי? אתה עכשיו בחרתי שאני בחרתי, להיות מטומצם. אתה בכל תפקידים, אתה גם בימי במקביל, לא? כן, אתה עכשיו גם הבימי וגם השחקן. בחוויה, אתה לא מרגישים את זה. אם אתה כבימי, אם אתה כבימי, כל אחד מה שמרגיש, כל אחד לפי מה שהוא מרגיש. כל אחד לפי מה שהוא מרגיש, לא משנה, כל אחד פעם מרגיש ככה, פעם מרגיש ככה. לפי מה שאתה מרגיש זה אינדיבידואלי. עכשיו, הידיעה, ההבנה, תראה, נגיד שאתה לא בא לך לחיים האלה שלך, בסדר? עכשיו, למי לא בא לחיים שלך? לך. אבל לך כבימאי, בא לחיים שלך, עובדה, שאתה עושה את זה, נכון? עכשיו, אם אתה תדע שאתה הבימאי, זה ישחרר אותך מזה שלא בא לך לחיים שלך. חוץ מזה שישחרר אותי, מה זה עוד יתאר לי? שגם אחרי שחרר אותך. שאלה אם אני יכול להיות לחוות את הבימי? כן, זה מה שאמרתי. לא, אבל זה ישחרר אותי. אם אתה תדע, תדע. רגע, אבל עדיין, בתור בימי, אני קבעתי חוקים. בן אדם לא יכול לנעוף. לא קבעת חוקים. מה זה יעזור לי? אין חוקים, אין חוקים. אתה כבימי, אני מסביר לך. זה לממש את זה עכשיו. אני מסביר לך. אתה כבימי, קודם כל לא קבעת חוקים. אתה בכל רגע מחוקק מחדש. בכל שתדע. עכשיו, אם אתה היית יודע תקשיב, נגיד שעכשיו אתה רואה ציפור בשמיים. אם אתה היית יודע שהציפור עכשיו שנמצאת בשמיים, זה אתה עכשיו גורם לה לעוף בשמיים. אם היית יודע את זה, אז היית חווה את זה. אז מה חסר לך? אז מה אתה רוצה? כלום, אתה עכשיו... באותה מידה אני גם בחרתי להיות מצומצם. גם בחרת שיהיה אחד... מי זה כמו כולם? מי זה כמו כולם? בחרתי לבטל את הכל יכול של אלוהים. לא, לא, אתה עדיין על שניהם. אתה לקחת חלק מעצמך ואמרת שעכשיו החלק הזה לא יכיר אותי. אני רוצה שהדברים מסוימים עכשיו. עכשיו שיקרו. אתה לא רוצה... מי רוצה? אני עכשיו בימי של הסרט וגם בתוך הסרט. עכשיו אני חושב שדברים השתנו באופן... באופן שהוא לא מקובל, לא רגיל. איך אני מממש את זה? אני מנסה להבין למה כל כך קשה להבין את זה. אני לא רוצה לחוות, זה ממש לממש את זה. אתה, כאלוהים, החלטת שאתה, איציק, אתה, כאלוהים, עכשיו מחליט, אלוהים עכשיו, אלוהים שאתה, לוקח את עצמו, אומר ממנו אני אצור אליעד, ממנו אני אצור איציק, ממנו אני אצור חיים, בסדר? לוקח. הוא עכשיו מחליט שאיצי כזה ישנא את אלוהים ואגיד לו אני רוצה להיות אתה. אבל זה כבר אתה. תבין, אתה אומר, תבין, אתה כאילו אומר, האם אני איצי יכול להיות אלוהים ולשנות. אבל עכשיו אתה כאלוהים רוצה שאתה כאיציק